אנחנו באנו להמליץ על בנימין נתניהו. מרתון הממליצים נמשך היום בבית הנשיא והגיע לתוצאה ידועה מראש, רוב ממליצים לנתניהו. ואנחנו כמובן נמליץ, כמו כל חברינו לגוש הימין, על בנימין נתניהו לתפקיד ראש הממשלה. אבל הדרמה האמיתית התרחשה דווקא במצודת זאב, במרתון המגעים הקואליציוניים. ביהדות התורה הדגישו היום את דרישתה מהליכוד להגן את תקציבי הישיבות ושכר המורים החרדים בהסכמים. העם אמר כאן בבחירות הללו שהוא רוצה מדינה יהודית עם מסורת יהודית, שמושתתת על המסורת היהודית ולדורותיה, מה שנקרא. בציונות הדתית רוצים למשל להכניס את הסדרת ההתיישבות הצעירה ביהודה ושומרון להסכם. We do not support annexation. We will fight any attempts to do so. I think it's clear from the position of the United States, and by the way, the position of mostly Arab countries. ולא רק הדרישה הזאת של סמוטריץ' עוררה היום חשש בקרב מי שלא נמנים כנראה על מצביעי המפלגה. נגיד אתמול על הנושא סעיף הנכד, שהוא נושא מאוד מאוד רגיש, כי הוא נוגע לחוק השבות. השאלה האם אתם גם מקשיבים לדאגות בעניין הזה. אנחנו בהחלט קשובים לנושא הזה. אני חושב שלגבי סעיף הנכד, כולנו נסכים שצריכים למתוח את הקו איפשהו. עכשיו הדיון הוא איפה מותחים את הקו. ואחרי שהוקלט אתמול בטעות מזהיר את נציגי ש"ס מפני שותפה מיתמר בן גביר, היום הנשיא כבר הצליח להתבדח על התקרית. בסאונד, אוקיי. אנחנו נזהרים בימים אלה מהסאונד, כמובן. ולבסוף, הצרות של הקואליציה המיועדת קלות בהרבה מאלה באופוזיציה העתידית. מבחינתנו אנחנו לא רואים לנכון להמליץ על אף אחד. לא ראיתם אופציה של ניסיון לחשוב על ממשלת אחדות או כניסה לממשלה, לייצג את הציבור. לפיד, שלא זכה אפילו להמלצה סמלית אצל הנשיא מרוב שותפיו, כתב היום, אחרי הפסד בבחירות תמיד יש כעסים, אבל אנחנו חייבים לאחד כוחות במאבק על המדינה. אסור לבזבז כוחות על מריבות פנימיות, האופוזיציה צריכה לעבוד יחד. אבל בינתיים לפיד מאותגר אפילו מבית. אני, כשתהיה התמודדות הבאה, מן הסתם התמודד, כן. מול יאיר לפיד. אם יאיר לפיד יתמודד, אז יהיה מולו, כן. אני חושב שאני אגיד לך את האמת, אני חושב שהסיכוי שלי הוא לא גבוה. בן ברק הבין מהר את הטעות הטקטית וכתב, אני מאמין בראש הממשלה יאיר לפיד, שבזכותו הצטרפתי לפוליטיקה, אמשיך לתמוך בו ולעמוד לצידו. אבל זו נחמה קטנה מאוד ליושב ראש יש עתיד, הננטש בידי המחנה שלו.